תיאטרון אלמידאן, התיאטרון הערבי בחיפה, אתר השבוע לבגץ. כבר שנתיים שמשרד התרבות לא מעביר לתיאטרון כספי תמיכה, כמיליון שקלים בשנה. הנה תזכורת קצרה, זה קרה אחרי שהתיאטרון התעקש להמשיך להציג על הבמה שלו את ההצגה הזמן המקביל, המבוססת על חייו של המחבל ווליד דקה, שהורשע בחטיפה וברצח של החייל משה תמם, זכרו לברכה, או כמו שבמאי ההצגה הגדיר את המחבל הזה בזמנו, איש נפלא ואמיץ. وين انا ساكن في صور لوليد دقه كان بهالفتره مش محل تبني معهم علاقه شخصيه بتبني معهم حتى وانت عم تحاولي تقولي انا بدي اتعامل معه كانسان مش محل في شيء بيخليك تقولي واو هذا رائع هذا بطل هذا ما احلاه قديش قوي למי ששכח, המחבל המרשים הזה, שהבמאי מדבר עליו, הרשים גם את חבר הכנסת באסל רטס, שניסה להבריח לו טלפונים סלולריים לכלא, ונשלח גם הוא מאחורי הסורגים כדי שיוכל להתרשם מקרוב. זאת הייתה ההקדמה, ומכאן לימינו. בעתירה שלהם השבוע טוענים אנשי אלמידאן שהסיפור הוא בכלל לא ההצגה על המחבל ווליד דקה, הכל בגלל שהם ערבים. החוק היה צריך לקבוע, אם היינו עוברים על החוק, במקרה הספציפי הזה, אז היו גם מטפלים ספציפית במקרה הזה, לא סוגרים את כל התיאטרון. בגלל זה אני חושש שיש פה איזשהו מסע הסתה נגד מיעוט ולאו דווקא נגד איזשהו הצגה כזאת או הצגה אחרת. לפני שנראה כיצד שרת התרבות מירי רגב רודפת את המיעוט ואת התרבות הערבית בישראל, הנה מה שאנשי אלמידאן כותבים בעתירה שלהם לבגץ. היא העברת כספי התמיכה לאותרת, כלומר התיאטרון, וזאת לאור דעותיה של שרת התרבות, משמעה הדרה של תיאטרונים ערבים, ובייחוד הדרתו של המגזר הערבי במדינה. המגזר הערבי הינו מיעוט במדינת ישראל, אשר מבקש לצרוך הצגות ומעשים אמנותיים בשפה הערבית. פגיעה בתיאטרון תהווה אף פגיעה במגזר הערבי במדינה, לאור העובדה כי מדובר בתיאטרון הערבי המרכזי במדינה. אז האם באמת שרת התרבות מירי רגב רודפת את התרבות הערבית, פוגעת במגזר ומונעת ממנו תקציבים, הכל בגלל דעותיה? כדרכנו, ניתן לעובדות ולמספרים לדבר. הנה תקציב התרבות הערבית בשנים האחרונות. יש ספר תקציב, אפשר לפתוח ולקרוא. הנה המספרים, שנת 2014, שנה לפני שמונתה רגב לשרה, עמד תקציב התרבות הערבית על 11.5 מיליון שקלים. שנה אחר כך, 2015, רגב מתמנה לשרה, תקציב התרבות הערבית עולה ל-20 מיליון שקלים, והוא ממשיך לעלות בהדרגה. שנה 28 מיליון, ובשנה הבאה 34 מיליון. זה תקציב התרבות הערבית. למשרד התרבות יש מהשנה שעברה גם תקנה שמעניקה תקציב סל תרבות עירוני לרשויות המקומיות, לכל הרשויות. ובמסגרת הזאת יקבלו הרשויות הערביות עוד 15 מיליון שקלים, שהם 35% מהתקציב. אלה המספרים. לא במקרה מוצאים את עצמם אנשי אלמידאן לבד בסיפור הזה ועם תיאטרון על סף סגירה. הנה, שנתיים הם לא מקבלים כסף. תיאטרון ערבי מרכזי הם קוראים לעצמם. אין מחאה במגזר הערבי, גם העמיתים בתיאטרון הישראלי אדישים. גם הם מבינים שהתרבות הערבית היא כנראה הדבר האחרון שמעניין את אנשי אלמידאן, שהחליטו להפוך את המחבל ווליד דקה לדגל המאבק העלק תרבותי שלהם. אלמידאן הם לא תיאטרון ערבי ישראלי. שימו לב להגדרה העצמית שמספק בחנות רבה יושב ראש התיאטרון. זה התיאטרון הלאומי שלנו, זה התיאטרון הלאומי הפלסטיני. הבימה היא שלכם עם תקציב ענק, אלמידאן הוא שלנו עם תקציב קטן וזעום. ולמרות זאת מירי רגב רוכבת על הגב שלנו ורוצה לסגור אותנו ורוצה לסתום לנו את הפה. התיאטרון הלאומי הפלסטיני. אז כך נראה תיאטרון האבסורד של אלמידאן, יושב ראש מוסד תרבותי בישראל שפונה למשרד התרבות של מדינת ישראל כדי לקבל מכספי משלם המיסים הישראלי לצורך מימון התיאטרון הלאומי הפלסטיני, וכשזה לא קורה הוא מגיש עתירה לבגץ ומבקש סעד מהצדק הישראלי. מה נאמר? אפילו לחוצפה הישראלית המפורסמת יש כנראה דבר אחד או שניים ללמוד מהחוצפה הפלסטינית הזאת.